Chancellor of the Federal Republic of Germany, Mrs. Angela Merkel. אין זה סוד שישראל וגרמניה מסכימות שאיראן לא צריכה להשיג נשק גרעיני, אבל חלוקות על הדרך לשם. עם זאת, בנוגע לנוכחות האיראנית בסוריה, נראה כי גרמניה ימצא את העמדה הישראלית במלואה. Ich habe auch mit dem russischen Präsidenten darüber gesprochen, dass die iranischen Truppen weg müssen und möglichst der Einfluss in Syrien völlig sozusagen wieder gen Null gehen muss, was allerdings ein schwieriges Projekt ist. בהקשר לזירה הסורית, רוסיה מטפטפת בשעות האחרונות באמצעות חשבון הטוויטר של השגרירות בישראל כי בעקבות כניסת מערכת ה-300 לסוריה, המצב השתנה. אנחנו מקווים שחברינו בישראל ינהגו בהיגיון, חובה להילחם בטרור, אבל אסור שסוריה תהפך לזירה של סגירת חשבונות, צייץ סגן שר החוץ הרוסי. ולמרות הדברים האלה, ראש הממשלה נתניהו הבהיר במהלך מסיבת העיתונאים כי הפעילות הישראלית תימשך כרגיל. I believe that all nations must join together to press the Iranian regime to fully dismantle its nuclear weapons program. מסיבת העיתונאים עם ראש הממשלה הייתה רק חלק מ-24 שעות של ביקור בזק עמוס למדי. שתי פגישות עם ראש הממשלה נתניהו, אירוע עם אנשי עסקים וחברות ישראליות, ביקור ממלכתי ביד ושם, וגם פגישה עם נשיא המדינה שתקף את התנהלות גרמניה בעניין איראן. זוהי העת להצטרף לסנקציות האפקטיביות על איראן ולא לעקוף אותן. את המפלצת האיראנית יש להרעיב, לא להאכיל. זה התנאי היחידי לשמור על יציבות העולם. אבל לא רק איראן, גם המסע ומתיים עם הפלסטינים עלה לו פעם במהלך 24 השעות האחרונות. ואם יש פרידן גיבן זו צווישן ישראל ועם פלסטיננסן, אין לנג אנהלטן פרידן, דן כאן זה נטולי ניסיין, אז אל שטאטן זאגן, ישראל זול אין יודישה שטאט זיין, mit natürlich den demokratischen Minderheitsrechten für die anderen, die hier leben. Aber die Palästinenser selber sagen das nicht. Das kann ja nicht die Basis für einen Frieden sein. But I think ultimately it will help us reach peace with our Palestinian neighbors if they decide to embrace peace instead of trying to squeeze Israel into impossible conditions that won't allow it effectively to survive here. במהלך אירוע קבלת תואר דוקטור של כבוד מאוניברסיטת חיפה, התואר השלישי במספר שהקנצלרית מקבלת בישראל, אמרה הקנצלרית מרקל כי גרמניה מנסה לסייע בהרגעת המצב ברצועה. Wir wissen ja, dass wir bei dem Soldaten Shalit damals sehr versucht haben zu unterstützen, auch von deutscher Seite. Und sofern wir in der Lage sind und gefragt werden, ob wir auch in anderen Fällen helfen, werden wir selbstverständlich das, was wir einbringen können, da auch immer wieder einbringen, ja. בסיום היממה, המוסה במיוחד נערכה ישיבה מיוחדת בין שרי ממשלת ישראל לשרים מגרמניה, במסגרתה הושגו כמה הבנות ונחתמו הסכמים בתחומים הכלכליים. המחלוקות בתחומים המדיניים יישארו כנראה ללא הסכמה, לפחות אולי עד לפגישה הבאה.